בוקר טוב ליפים האלה. בוקר טוב לנסיכה של הבית. חכי, אני אביא לך נייר לנגב לך את האף. מה זה הנזלת הזאת? לנסיכות אין נזלת. ותראו את הנסיך של הבית, איזה לוק. שושו. מה אתה שותה? שוקו? של מי המכנסיים האלה שיש לך? מה זה המכנסיים האלה? של מי? בטמן, נכון? בטמן. רגע, תני לו להגיד. בטמן. תראו את הלוק שלו. איזה דוגמן, מחזיר אור. בצהוב זרחני, הצבע של העונה. עושה. לא יוצא? נסיכה. מה זה? את כמו קרפדה, כמו הקבישה. וואי, מה אתה שותה? שושו. נכון, שוקו. מי עוד לא קיבלה את הדגדוג של הבוקר שלה? את הדגדוג בוקר שלה. אמוש התחזרה מאוד להשתעל בשבוע האחרון, מה שאומר שקבעתי לתור למומחה ריאות שמטפל בה, והיום אני הולכת לקחת אותה לגן, ואז אני הולכת להוציא אותך מוקדם וניסה לבית חולים שיבדוק את השיעולי שלך. אתה נתת להם החיבוק בוקר? אני לא ראיתי שנתת לה חיבוקי של בוקר. אתה נתת לה? אוי, את נתת למיילושי חיבוקי של בוקר? אבות. שחור זה בלק. אוי, איזה חכמה היא. אלוהים, איזה חכמה. אני אמרתי לא מה קורה משפחת הרסוב? סיימתי אימון עם איריס, היא כבר מחכה לי בסופר פארם. אני הולכת לסופר פארם בשביל לעשות בדיקת ראייה לעיניים, כי בעצם מאז שילדתי את מיילו לא עשיתי בדיקת עיניים, אז הולכת לעשות לי בדיקת עיניים ולבחור לי משקפיים, והנה אני רואה את איריס מחכה לי, אז בואו ותצטרפו אליי למשקף רופרית שהולכת לקנות משקפיים. אני מכוונת מטרה. כן. אני לא מסתכלת לצדדים. לא להסתכל לצדו. לאיריס יש טעם יקר. המותג האהוב עליי. באת לקנות שמש או משקפיים רגילים? יש כאלה שמתאים להם כובעים ויש כאלה שמתאימים להם משקפיים. לי כובעים ממש לא מתאים. אני תמיד נראית כמו נהגת של קטר או נהגת מונית, אבל משקפיים הכל מתאים לי. גדולים, קטנים, באמת. בגלל זה יש לי מחלה למשקפיים ויש לי בערך 40 זוגות משקפיים בארון. יש גם דברים במגירות. אם ראיתם ואהבתם, תבקשו מאיתן, אני אוציא לכם מהמגירות הסודיות. המצב הוא כזה. אני ילדתי לפני שנה וחצי קצת יותר. לפני כן היו לי משקפיים. בעצם אחרי הלידה, בעצם אני רגשתי שהראייה שלך משתפרת, וכרגע את הולכת עם משקפיים? אני מרגישה כמו האישה הביונית. הכל השתפר אחרי הלידה. זילה זאת המומחיות שלי, מישהו טעה. כן, תן לי את הדין. באמת יש לך מספר יחסית קטן, אבל את רואה יחסית טוב. עכשיו יש לך גם קצת צילינדר. שזה פעם ראשונה שאני שומעת את זה, האמת. טוב, האמת אני חייבת להגיד שזה הרגיש לי הרבה יותר מקצועי, והייתי בבדיקות עיניים, והרגשתי שזה באמת היה יותר מקצועי ממה שעשיתי שם, בכנות. אוקיי, בשמחה, בשמחה. כן. אם את רוצה לראות בעצם את השינוי בין בלי המשקפיים ועם המשקפיים, אני יכול להראות לך את זה. עכשיו בואי נשים את המשקפיים. משקפיים של אורקל. כן. מאמן. טוב, אין ספק שזה... זה מחדד. יותר חד. אני הרבה מול מחשב. זה פוגע בראייה. יש משהו לעשות נגד זה? היום יש מודעות יותר לקרינה שנפלטת מתאורת לד. יש לו אנרגיה שהיא יחסית גבוהה והיא יכולה לפגוע בעיניים. אצלנו לפחות יש עדשות לאנשים שיושבים הרבה שעות מול מחשב. כזה אני צריכה. את סיפרת לי על זה. שחוסמות את האור הכחול. נותנות לנו לראות בצורה הרבה יותר חדה. אוי, זה מעולה. אוקיי? זה יכול להיות. זה יפה. אולי אני אקח את אלה, משקפיים עם אטיטוד. נראות לה של ג'וזף, ג'וזף יעוף עליהם בטוח. נראה לי אני אקח את אלה. אלו גנגסטר. כן. כי אם כבר, אז כבר. בדיוק. אז אלו המשקפיים הנבחרים. כל מה שנשאר לי עכשיו לעשות זה לחכות שהם יגיעו אליי לפה לסניף. עוד 5 ימי עבודה, תוכלו להתחיל לראות אותי בוולוגים עם המשקפיים האלו. איזה כיף!
סיימנו בקניון ואיריס נטשה אותי לטובת סידורים וקניות, ועכשיו אני בדרך חזרה הביתה. כן, אני ממש מתרגשת לקראת המשקפיים החדשים שלי. נאמר לי שהם יגיעו באמת בימים הקרובים, מקסימום שבוע. אני מוציאה את המושקית מוקדם היום מהגן, פשוט מהסיבה שאני לוקחת אותה לבית חולים קפלן, למומחה ראות שמטפל בה, בעצם שיבדוק מה המצב שלה. המצב של השיעול שלה ושל הלכה שלה לא טוב בכלל, היא אתמול כל הלילה השתעלה, התעוררה כמה פעמים, אפילו הייתי צריכה לעשות לה אינלציה בלילה מתוך שינה ככה לפנות בוקר. זה היה, זה משהו שמטריד אותי כבר כמה ימים. הייתה אצלנו ענת, הפיזיותרפיסטית הנשימתית שלה, היא הגיעה השבוע פעמיים בשביל לתת לה טיפולים וזה עדיין לא עוזר. אז אני מאוד מאוד מקווה שאנחנו לא חוזרים אחורה למצב שהיה לה. למי שלא זוכר ולא מעודכן במה שהיה, אני אשים לכם פה קישור בסרטון של אמא בבית חולים, שתבינו מאיפה כל הסיפור הזה בריאות שלה התחיל. מקווה שיהיו לו חדשות טובות, שהוא יגיד שזה איזשהו משהו עונתי, חולף, או שזה בכלל המקור של זה לא מהריאות, ואולי זה בגלל הנזלת. אני לא יודעת, אני אקח אתכם איתי ואני אעדכן אתכם כמובן. תגידו שלום ליפה שלי, שלקחתי אותה מהגן, המשתעל כי הקטן. אוח, חיים שלי, מה העניינים? אמא, לא לקחתי את הפה. היא נשארה במגירה? לא, היא נשארה בשולחן. איזה שולחן? של הגן. את רוצה שנחזור, ניקח אותה עכשיו? אמא, נכון כיף לנו שאנחנו ביחד? נשי ככה, קוקו! מה, תינוצ'י? מה את עושה, נוני? רק עושה רעש. יפצולי. חזרנו הביתה מהרופא, וחדשות טובות. אמא הייתה קצת בלחץ, וענת הפיזיותרפיסטית גם הייתה קצת בלחץ, מיותר האמת. המושקית נשמע טוב בסך הכל, אמנם יש לה הרבה יותר לך ממה שיש לה בדרך כלל וממה שיש לה בזמן האחרון, אבל יש כניסת אוויר טובה לריאות ואין מה להיות מודאגים. לא צריך אנטיביוטיקה, צריך להמשיך באינלציות באופן קבוע ובטיפולים של פיזיותרפיה נשימתית באופן קבוע עד שנעבור את הגל הזה והכל יירגע. המושקית פה עכשיו עם אמא בבית, חוץ מזה שהיא אוכלת ארוחת צהריים, נכון? היא גם צובעת ביחד עם אמא בחוברת פעילות. אמוש? אמוש? את אוכלת טושים לארוחת צהריים? או שאני אצא לארוחת צהריים? צריך לאכול, אחרת אמא לוקחת את החוברת פעילות. אוי נה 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 נה, אוי נה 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 נה. איזה שיר אני שר, אמא? אפילו לילדה כבר אין כוח לשטויות של ג'וזף, אתם רואים? Tomorrow. בוקר שמח, משפחת הרסור. אני עם ג'וזפינו, a.k.a. ג'וזף סטאר, האיש והאגדה, והמשקפיים הצהובים שתואמים לי לחולצה. אני וג'וזפינו הגענו, הנה אנחנו כאן, הגענו ליום יוצרים ביוטיוב, בגוגל ישראל. האמת, לא הייתי פה ממש המון המון זמן. תגידו שלום, אנשים שאני מכירה פה. אין הרבה כאלה. זה מרגיש קצת כמו אירוע זוגות, נכון? כי יוטיוב זה עולם קשה, קשה לעשות את זה לבד. הנה מעצור, וג'וזף היה צריך לקום ממש מוקדם בבוקר בשביל להגיע לכאן, אחרי שהוא עבד אתמול. מיכלי, מה העניינים? עם הקשת של טל. נראה לי זה השורה הכי יפה פה. בוקר צהוב, משפחת הרסו. מה העניינים? אני פה בפשן TLV מול בתל אביב. השעה ממש מוקדמת, 9:30 בבוקר. היום אני ב-All Yellow Everything, כמו שאני אוהבת. אני מגיעה בעצם להשקה של גולברי, השקה של השמלות קיץ שלהם. וקודם כל נתחיל בקפה. מ-6:30 בבוקר עוד לא הספקתי לשתות אפילו כוס קפה אחת. תראו את כל הצהוב הזה. הצבעים מושלמים, יש פה את כל הצבעים הכי נכונים לעונה. קפה בספשייל דליברי, תודה רבה. אתם רואים, אפילו גרג מבינים. מי אהבה צהוב שכל העולם לא יכל בכלל לראות צהוב ולא הבין איך אפשר ללבוש צהוב? תזכרו את זה, מי ראיתם את זה ראשונים. תגידו בוקר טוב לגברת סלודש. מה אתם אומרים על זה? סלודש, הכי הצבע שלך. Hands up for your colors. היפה פה בנשים, כיבדה אותנו בנוכחות הסלפי. אבל אני גם עדה, תתכופפו בשבילי, טוב.
וחזרה בבית מהאירוע של גולברי בדיוק בזמן בשביל לספר לכם שאני וג'וזף מתארגנים כאן בשביל לצלם לכם את החלק האחרון, השלישי, של סרטון המתנות שלנו מהמפגשים, המפגשים שעשינו בירושלים ובנתניה. הסרטון לא פורסם עדיין, הוא יפורסם בעזרת השם בתחילת שבוע הבא, אני מאמינה שזה יהיה ביום שני. לכו ותצפו בו, כי לקח לנו 3 ימים שלמים לצלם לכם אותו, והשתדלנו לפתוח כמה שיותר מתנות, והתקשרנו אליכם. גם עכשיו אנחנו הולכים להתקשר אליכם עם פתיחת המתנות הזאת. אז תודה ענקית שהייתם איתי בעד ולוג משפחת הרסוב המהממים שלי. אני מטורפת עליכם. אל תשכחו להמליץ לכל החברים שלכם, האחים שלכם, בני הדודים שלכם, ואפילו ההורים שלכם, להצטרף למשפחה ולהירשם לערוץ. מתה עליכם משפחת הרסוב שלי. נשיקות ואחלה סוף שבוע. ביי ביי.